דוקטור, אני כל כך עייפה, אני קמה כל יום ב5:30, אני לא יכולה לקום אחרי 5:30, אני כבר לא ישנה איזה חודש. דוקטור, אתה חייב לעזור לי, אני לא מצליחה לישון. לא מצליחה לישון? אני ישנה, אבל אני קמה כל בוקר ב5:00, כל בוקר... הם ישנים בשבילך, זה בסדר. טוב, תשבי. את לא מצליחה לישון אחרי 5? מתי זה התחיל? מתי זה התחיל? נו? לא, נץ קפה, אתה יודע. נץ קפה? איזה נץ קפה? בכל כיסא. שב. שבי. אוקיי. נו. שוב, אז אבל... אני צריך לבוא. תבוא כזה למעלה. דברי לבוא בתפות ולדות, לא לישון, אתה לישון. פיו. היא ישנה, תתקפו אותה מפה, תפנה אותה. תפנה כבר נו! כמה כבר אפשר? חצוף! אחרון. אוי, דוקטור, מסע ישראלי, נץ קפה, ריבוע עיגול. מה? עין טובה, אני לא מסוגל, אני לא ברחוב, אני רואה רק אנשים יפים, אנשים טובים, אני רואה את בן, אתה מדהים, אתה מנהיג, איזה מנהיגות שקטה, איזה כריזמה, אתה סוחף את כל הקבוצה, זה מדהים אותך, איזה אני הולך, פתאום אני רואה את